גני תקווה, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, אני רוצה ככה ברשות מזמין הערב המתוק, מוטי גרנות, האהוב והחביב עליי מאוד, שאני צופה בו ורואה אותו הרבה בשיעורים שלי, אוהב תורה, מכבד רבנן, אוהב את המעלה של זיכוי הרבים, שאת כל השיעור הזה מקדיש להורים שלו. אחד מהם זה האבא, שזה לעילוי נשמת האבא יואב בן מרדכי, ופנינה בת יוסף, ולרפואת לאור הבת רבקה, שהקדוש ברוך הוא ישים את נשמות הקרובים שלך והאוהבים שלך והאהובים עליך, שתהיה נשמתם בגן עדן עליון, צורה בצרור החיים, ולהבדיל לרפואת לאור הבת רבקה, יהיה לה רפואה וחיים ואריכות ימים, אמן ואמן. אתה ביקשת ממני, ואני, מי שמכיר את השיעורים שלי ועוקב, אני לא נוהג לחזור על השיעורים שלי פעם אחר פעם. אני תמיד מביא, גם אם זה אותו תוכן, נושא חדש. אם זה אותו נושא, תוכן חדש. אבל ביקשת ממני לדבר על כיבוד הורים, ואני אדבר על כיבוד הורים, אני אדבר על כיבוד הורים היום, אבל יותר חשוב לי לדבר על איזה משהו שקשור דווקא לכיבוד הילדים. לילדים, ואחרי זה על כיבוד הורים. אז ברשותך, אני אגע בנושא של כיבוד הורים, אבל קודם כל אני רוצה לגעת בעניין שלא פחות חשוב, זה הילדים, איך הורים צריכים להתנהג לילדים, כי לצערי אני אומר לך, שאני עברתי בשישי שבת הזו, האחרונה, סיפורים של, לצערי, של הורים שלא מכבדים ילדים, של הורים שלא יודעים מה זה ערך של ילדים, שהורים שדורשים כבוד מילדים שלא נתנו להם כבוד בחיים. והיום אני רוצה לדרוש קודם כל דרשה שקשורה לחינוך הילדים, דרשה שקשורה לאיך הורים אמורים להתנהג עם ילדים, ואם יש לכם כאלה הורים טובים, אז ודאי שנדבר גם על כיבוד הורים. בסדר, אהוב שלי? מוטי, אהוב שלי, בספר תהילים, פרק קוף ב' קו, יש שם תפילה שנקראת תפילה לעני. וככה מתחיל דוד המלך עליו השלום. בדרך כלל קוראים את זה לאישה עקרה. כתוב בספרים שלנו שקוראים את זה בעת צרה. אבל דווקא רבותינו חכמי המוסר אומרים שתפילה לעני זה לימוד איך להיות עם ילדים. תראו מה כתוב כאן באיזה שפה ברורה. תפילה לעני כי יעטוף. ולפני אדוני ישפוך שיחו. אדוני שמע תפילתי, ושבתי אליך תבוא. אל תסתר פניך ממני, ביום צר לי. עתה אליי אוזנך, ביום אקרא מהר ענני. קהל קדוש, מה זה תפילה לעני כי יעטוף? מי זה העני הזה שצריך לקבל עטיפה? מי זה אותו אני שצריך שיעטפו אותו? אומרים חכמי המוסר, זה הילדים האלה שהם עניים, שאף אחד לא יכול לדאוג להם ואף אחד לא ידאג להם, אם לא ההורים שהביאו אותם. אם אבא ואמא לא מחבקים ילדים, אם אבא ואמא לא עוטפים ילדים, אם אבא ואמא לא נותנים להם חום ואהבה, עוטפים אותם, מכסים אותם, ולא רק בלילה שקר, אלא לעטוף להם את הנפש, את העניות שלהם. ילד, אומר את הגמרא, הוא עני, הוא דל, הוא עני בדעת. הוא גם לבד, הוא חסר אונים. הוא אין לו כוח, הוא לא איזה גוליבר. הוא לא פיטר פן, הסרט שעליו גדלנו. הוא לא אף, אין לו מלאכים סביבו. הוא לבד. הוא כמו אני. אם ההורים שלו לא ידאגו לו, הילד הזה גודל להיות הילד הכי מתוסכל בעולם. ככתוב, תפילה לעני כי יעטוף. ילד צריך שיעטפו אותו. אם לא יעטפו אותו, זה העני המסכן ביותר. ילד צריך שיתייחסו אליו. ילד צריך שהוא בא הביתה ומקבל תעודה של מחצית, שאתה עכשיו את כל העולם סוגר. אם אתה בטלפון, אתה מנתק. אם אתה באמצע לראות משהו, אתה סוגר.
אם התחלת משהו, אתה עוצר. כי עכשיו הילד הזה זה אני, שמגיע לך שתקרא את התעודה שלו. הוא רוצה שתשמח באיזה תעודה הוא קיבל, באיזה ציונים יפים יש לו, באיזה התנהגות ראוי לשבח הוא קיבל. אם אתה אומר לילד כזה, אין לי זמן, אני עכשיו באמצע שיחה. לא עכשיו, תמתין. אומרת התורה, הילד הזה, אני הזה, זה ילד, אני מתוסכל ומסכן. וידוע שעניות, אחד מארבע דברים זה שאומרת הגמרא, טוב מותו מחייו. קשים חייו עליו, זה אני. ככה גם הילד. הילד הזה אותו רגע הרגיש כמו מת. אם הוא בא הביתה לאמא שלו, ואומר לאמא, אני קיבלתי תעודה. והיא אומרת לו, יופי, יופי, כל הכבוד. מקווה שלא תאכזב, תכף אני אקרא. או שלא מתייחסת לזה. או שלא עושה מזה עכשיו איזה הצגה גדולה. הילד הזה זה אני מסכן. ילד שבא אליך עם תעודה, אתה צריך לקרוא את התעודה, להתגאות, מקצוע, מקצוע. אדם לחברו לעבור עליו, לעבור איתו איך הוא מתנהג לאנשים, להיות גאה בו בציון שלו, של איזה לטוב, הוא לקח את הדברים היפים בתעודה שלו, ולנפח אותם, מי כמוך, איזה לטוב אתה כפרה עליך. שאנשים, ילדים באים, רוצים שיקרו את התעודה שלהם, אין מי שקורא את התעודה, אין זמן לקרוא תעודה, ואם קוראים, מה זה, למה פה מספיק, למה פה מספיק? למה פה כמעט מספיק, למה? ילד, אתה יודע איזה מסכן הילד הזה? יש לו שם טוב מאוד, כמעט טוב מאוד. כמעט טוב. יש לו שם ראוי לשבח, כמעט נאות, נאות. למה את זה אתה לא רואה? לא, נדבקת רק על המספיק שלו? יהיה לו מספיק? אולי תפסיק עם המספיק? אחר כך רוצים שהילדים האלה יכבדו אותם. אחר כך דורשים מאות יעוף שלי כיבוד הורים. אתה יודע כמה אני מקבל בראש מהאנשים שאומרים לי, מסכים איתך על כיבוד הורים, מסכים איתך על כל מה שאתה אומר. אבל מה עם כיבוד הילדים? ואני שותק, אני אומר להם, אתם צודקים, אני יום אחד אעשה שיעור על זה. יום אחד אני ארחיב על זה. ואתה יודע מה, אני כל כך אוהב אותך. ואני אומר לעצמי, תראה, ישתבח שמו לעד, הקהל פה צריך לשמוע את זה. אנחנו חייבים לכבד הורים, אבל איזה הורים? איזה הורים שלא עשו כבוד לילדים? איזה הורים? אגואיסטים, אנוכיים, שהכל זה אני לפני הילד שלי, זה אבא, זה אמא, זו אמא. אבא ואמא זה לא להביא אותם. אבא ואמא אמיתיים זה הם לפני כולם בשבילי בעולם. ככה מגדלים ילדים. מילדים כאלה דורשים כיבוד הורים. בא איזה חצוף אליי, בירושלים. אמר לי, מה, הבנתי שהבת שלי באה את השיעורים שלך קבוע, תלמידה שלך. אמרתי, אני צדיק שלי, אני לא יודע אם אתה מכיר את השיעורים שלי, לא. אני אין לי תלמידים. מה, אין מה זה נחת תלמיד? אמרתי, אני אין לי תלמידים. יש לי את החברים שלי, את החבר'ה הקרובים שלי, את הבחורים המתוקים לידי, אנשים טובים סביבי, תלמידים אין לי אהוב שלי. אני לא מורה בבית ספר, אני אין לי תלמידים עדיין, ברוך השם. אמר לי, כן, אבל הבנתי שהבת שלי היא תלמידה שלך. אמרתי, אולי בא לשיעורים שלי, אני לא יודע תלמידה שלי. מה אני יכול לעזור לך? אמר, אולי תדבר איתה על כיבוד הורים, למה לא נראה לי שהיא כל כך מקשיבה. אתה יודע, שאומרים לי ככה, אני אוהב לבדוק את הדברים, אני לא אוהב לשמוע צד אחד. דיין צריך לשמוע שני צדדים. אני באתי אליה, אמרתי לה, אני יכול לשאול אותך שאלה צדיקה, כי אני מכיר אותך מהשיעורים שלי. איך אני יכול לעזור לך? אבא שלך מתלונן. אמרה לי, מה אמר לך? שאין לך כבוד אליו. אתה יודע, בת כמה אני הרב? אמרתי לה, לא צדיק. אמרה לי, אני בת 21. אני בת 21. אמרתי לה, ברוך השם. אמרה לי, אתה יודע באיזה גיל הוא עזב אותי? אמרתי לה, לא, היא אומרת שהייתי בת 9. אתה יודע מתי הוא חזר לקשר איתי? לא. לפני שבועיים. איזה כבוד הוא רוצה. אנשים דורשים כבוד ממי שלא מגיע לך כבוד. זה אומר דוד המלך, תפילה לעני כי יעטוף. ולפני אדוני ישפוך שיחו. אתה יודע מה זה ילד שאתה משאיר אותו בלי חום? אתה יודע מה זה ילד שאתה משאיר אותו בלי אהבה? הילד הזה אומר את הגמרא, זה ילד שילך וישפוך כל החיים את הבכי שלו מול הקדוש ברוך הוא, כי אין לו אבא ואמא ששומעים אותו. ילד שאין לו אבא ואמא שמקשיבים לו, זה ילד שהולך לבכות אצל הקדוש ברוך הוא, כל היום שופך שיחו.
אומרת הגמרא, למה? ככה אומרים חכמי המוסר. אני, אין מי שיעזור לו. אין מי שיעטוף אותו, אין מי שייתן לו. אז הוא יודע שיש אחד שיכול לקלקל אותו. זה הקדוש ברוך הוא. אז מה עושה אני? פונה לאבא שבשמיים, אבא תעזור לי. אבא תפרנס אותי, אני רעב. אבא קר לי, אני בחוץ, אני לא, אני כבר אין לי כסף לסחירות, אבא. אבא, תיתן לי פרנסה. אומרים חכמי המוסר, ככה זה הילד שלך, שלא מקבל חום ואהבה. בסוף תראו אותו מתוסכל, הולך, עושה סמים, הולך, מתבודד, הולך, מחפש את עצמו, מסכן, איבד את עצמו. זה לא כי הוא ילד רע, זה כי לא היה מי שיעטוף אותו. אני לפעמים רואה ילדים עושים סמים, באים אליי, מכורים לגרס. אני לא שופט אנשים אף פעם. אני אומר לאנשים, אל תשפוט אותו. אני לא מצדיק את מה שהוא עושה. אבל לך תדע עם איזה חוסרים הוא מתמודד, שהדבר היחיד שמציל אותו זה הירוק הזה. אני לא בעד זה. אני לא תומך בזה. אבל אל תשפוט אותו, לך תדע מה עבר בבית, איזה התעללות נפשית הוא עבר. איזה התעללות מילולית עבר הילד הזה. ילד שכל היום שומע שכולם בחוץ טובים ממנו. זה ילד הכי אומלל בכדור הזה. ילד ששומע כל היום שומע מילים גסות, מילים לא יפות, מילים לא פשוטות. ילד כזה זה ילד מסכן. יש לי בחור, אומר לי, הרב, אני בחיים שלי, אבא שלי מילה אחת טובה לא נתן לי. מילה אחת טובה לא נתן לי. אומר מלא שעשיתי רע, לא צריך טוב, אבל עשיתי טוב. אתה לא אומר טוב, לפחות אל תבייש אותי. יש לי בחור בן 47. אבא שלו בן 69. 22 שנה יותר גדול ממנו. בן אדם בן 70. ימי שנותנו בהם 70. יושב בשולחן שבת עם הבן שלו. הבן שלו חוזר בתשובה 7 שנים. בא לשיעורים שלי. הילד, בן 4 ילד, אני אומר. כן, בחור בן 47. סבא לשלושה נכדים. אחד מהם בן כבר 3, 1, 2. יושב עם הילדים שלו, האבא שלו, אבא, הסבא רבא יעני, האבא שלו, בן 69, יורד אליו מול הילדים שלו, מול הנכדים שלו, משפיל אותו. אומר לו ליד הילדים שלו, יש משהו חכם שאתה יכול להגיד, אולי היה אפס? תגיד משהו חכם. כל החיים היית כזה אפס. אף פעם לא אמרת משהו חכם, אני לא יודע איך הצלחת להביא ילדים, נכדים, זה, יש לך מזל יותר משכל. ככה אומרים לילד. איזה הורים משוגעים יש היום? איזה הורים חולניים יש היום? תסלחו לי. אחר כך שואלים למה הילדים הגיעו לאן שהגיעו, איך הם מתנהגים כמו שהם מתנהגים. אתה ראית בתור אבא ואמא איך אתה מתנהג? אני לא יודע איזה דור, זה דור שבחיים לא ידעתי שקיים דבר כזה. שהורה מתקשר לאבא שלו להתלונן על הבן שלו שהבן שלו יחסה. יש דבר כזה? סבא צריך להתקשר לנכד, להגיד לנכד שלו, גועל נפש של ילד אתה, ככה מתנהגים לאבא שלך? אתה לא מתבייש ככה אתה מתנהג לאבא שלך? די, ילדים כאלה באים בוכים, אבא שלי מכר אותי, אבא שלי מלכלך עליי, אבא שלי מכפיש את השם שלי, ואחר כך הם דורשים כבוד. בשביל כבוד צריך לעבוד קשה, בשביל לקבל כבוד צריך לכבד את הילדים האלה. אנשים מדברים, כולל אני אומר לעצמי, אני פה אומר לעצמי, אני מדבר כל שבוע פעם אחת לפחות כיבוד הורים. צריך לדבר על כיבוד הילדים, לכבד את הילדים האלה. הם לא סמרטוטים, הם לא שקי חבטה, הם נפש של ילד עני. תפילה לעני, אומר דוד המלך, כי יעטוף. אתה לא עוטף אותו, הוא יישאר עני. אתה חושב שאתה מתעלה? סליחה שאני אומר לכם את זה, אולי קצת ככה. אנשים ראו סרטונים של אנשים שמתעללים בחיות, מה מזדעזעים, מדינה שלמה קמה. אתם יודעים איזה התעללות היום יש בילדים? אולי לא מכות, חבר'ה, אולי לא מכות. אבל אני ישבתי עם עשרות ילדים שאמרו לי, עדיף היה מכות מאשר מילים. עדיף הוא היה מרביץ לי, סותר לי, נותן לי את הראש בקיר. מאשר קורא לי המכוער, לא יודע אם יצאת ממני. ילד שגודל שאבא שלו קורא לו מכוער. זה ילד שכל החיים שלו ינסה להיות הכי יפה, והוא לא יהיה בטוח בחיים שהוא נראה טוב בחיים. אז הוא ינסה לעשות שטויות בחיים. כי לכלכו אותו, לכלכו עליו, ירדו עליו, השפילו אותו. מי? מי שהיה אמור לעטוף אותו. אומר בעל המחבר, אומר נפשו של הילד והנער משתוקקת ליחס אותו מקבל התינוק הקטן. ככה אומר הבעל המחבר
בפסיכולוגיה לחינוך הילדים. אומר, אני מקריא לכם את המשפט הזה שיהיה חרוט לכם בראש. אומר, נפשו של הילד והנער, ילד ונער, נפשו משתוקקת ליחס אותו מקבל התינוק הקטן. הרבה פעמים אנשים מביאים ילדים אחרי הרבה שנים. אז הילדה, בת ה-10, 11, 12, הילד, מקנה לתינוק שנולד. למה הוא מקנה? שאלתם פעם למה הוא מקנה? כי פתאום כל היחס עובר ממנו הקטן ליותר קטן. אז הוא מקנה. למה הוא מקנה? כי לא מתייחסים אליו כמו לקטן יותר. אומר בעל המחבר, נפשו של הילד והנער משתוקקת ליחס אותו מקבל לתינוק הקטן. מפה אתה לומד שילד ונער צריך לקבל חום ויחס ואהבה כמו שתינוק מקבל. ככה מגדלים ילדים. כשאתה מתנהג לילד שלך כמו לתינוק, אתה מגדל אותו, נכון. אתה תעזוב תינוק? אתה תזרוק תינוק? לא תדאג לתינוק? למה אתה דואג לו? כי אתה יודע שהוא בגיל כזה שלא יכול לקום, לא יכול ללכת, הוא צריך שהוא קצת בוכה לאכול, שיתייחסו אליו, שיעשו לו ככה, ישחקו איתו, יצחיקו אותו, ירימו אותו, יקלחו אותו. ומה אתה חושב? שאחרי שהוא כבר עבר את התינוק והוא נהיה ילד, והוא נער, הוא לא צריך את זה? הוא אומר, בא למחבר, פה הטעות של ההורים. פה אתה מאבד את הילדים שלך. פה אתה פוצע את הנפש לילדים. כשאתה חושב שהם גודלים ונהיים ילדים ונערים, הם לא תינוקות יותר בחיים, ואתה טועה. תדעו לכם, גני תקווה. אני אומר לכם את זה פה קבל עם ועדה. אם יש פה מישהו, מישהי, שמאזים, מאזות, להשוות את הילדים לשכנים, או לבני דודים, או לאחרים, גמרתם את הנפש של הילדים האלה. אם אתם חס ושלום, משווים את הילדים שלכם לילדים אחרים, אתם מפחיתים מהילדים שלכם, אתם גומרים את הסיכוי להצלחה של הילדים שלכם, אתם גומרים את התקווה של הילדים שלכם, ואם אי פעם הילדים האלה יצליחו בחיים, אתם תהיו אחרונים שהם יהיו מכבדים, ובצדק. כי ילדים לא משפילים, מילדים לא מורידים, מילדים לא מפחיתים, ילדים לא משווים לאחרים. הילדים שלך אמורים להיות אצלך, גם אם הוא מכוער הכי יפה, ואם הוא טיפש הכי חכם, ואם הוא חס ושלום, חס ושלום, קצת מבין פחות, תתפעל מכל מה שהוא מבין לפחות. ככה מגדלים ילד. ככה מגדלים ילדים. מילדים כאלה אחר כך תבוא מותי ותדרוש כיבוד הורים. אבל לא מילדים שעברו התעללות בבית. מילדים שגדלו שהוא אפס והוא כלום, והוא לא מבין כלום, והוא שום דבר. וידעתי שלא יצא ממך שום דבר. איזה דברים ילדים עוברים היום. סיפר לי איזה בחור אחד, ילד, סיפר לי איזה בחור אחד, ילד. מה זה כאב לי עליו. אמר לי, היה לו איזה דין ודברים עם האמא שלו. איזה דין ודברים היה לו עם אמא שלו. האמא הזאת ישר התקשרה לכל המשפחה שלה, לכלכה עליו, לכלכה אותו, כל המשפחה שלה התקשרו אליו, לכלכו אותו, לכלכו עליו, יצאו עליו. ילד, בחור נער, בן 16-17, עבר התעללות, לינץ', על זה שהוא ואימא שלו לא הסתדרו באיזה עניין, הלכה לכלכה אותו בכל מקום. אחר כך רוצים כבוד מהילד. אחר כך רוצים שילד הזה יכבד אותך ויהיה בריא. זה ילד חולה, זה ילד מסכן. כמה, רבותיי, סליחה שאני אומר את זה, אני לא רוצה, לא פה בשביל לפגוע במישהו, אבל אתם יוצאים לחופשה. לבית מלון, איך אתם דואגים לקום מוקדם, לא לפספס את ארוחת בוקר, להיות מהראשונים, אני רואה אנשים שכל החיים מתעוררים בשעה 9-10, באים לבית מלון, וב-7:00 אחרי תפילה, לא לפספס את ארוחת בוקר, חס ושלום, הוא שילם עליה, הצדיק, שם שעון מעורר, מה, אני פספס את הבית מלון? מה, באתי רק לישון? יש לי ארוחת בוקר על חשבון המלון? ב-10 נסגר, מה, אני אקח שעיריות? מה פתאום? צדיק, איך הוא קם מוקדם? עומד לך, תפילין, ב3:30, מרתון. לא לפספס להיות ראשון. אוכל ארוחת בוקר 1:30, 2:00, מרגיש גן עדן. ואני שואל את אותם הורים,
מתי קמתם בשעה 7 בבוקר להכין את הילדים, להכין לילדים, להכין את הילדים? מתי? מתי קמת בבוקר, הכנת לילדים שלך פנקקים? שמת להם מוזיקה ברקע, הערת אותם עם שירים וריקודים? מתי? מתי לקחת, לקחת לך איזה שתי צלוחיות עמוקות? במקום אחד שמת איזה, כוס וחצי קמח? 75 גרם חמאה. אני אחד לכם, אתם רוצים את הטבלילה? אני מכיר את את המתכון בעל פה, אני מכיר. 3 ביצים. חצי כפית מלח. שליש כוס סוכר. 2 שקיות אבקת אפייה. חמאה מומסת במיקרוגל. צלוחית אחת, שם לו, כוס וחצי חלב, מערבב, מכניס את זה לש, עם המסטיק הזה, שלא ישאר, בפינות, לוקח להם מחבת, עם פרצופים של מיקי מאוס. מצחיק, זה מצחיק באמת. אתה יודע איך ילד קם בבוקר? עם חיוך של מיקי מאוס. יש לו אבא מכין לו על הבוקר, אמא מכינה לו פנקקים. היום הילד בבוקר, חוץ מלאכול את הלב, לא אוכל כלום. מהירים אותו בשעה 7:55, ב-8 הוא צריך להתחיל את הלימודים. על רטט הוא קם. חולה פרקינסון מגיל 7. ככה מגדלים ילדים, חזרה מאיזה לילה, אז אתה שמח לכולם בחוץ. שמחה את זה ואת זו ואת זה, ואת זי ואת זו ואת זו ואת זה, ואת זה ואת זה ואת זה. חזרה ב-2, השתבח שם הולד, 2:30 עם חיוכים, הלכה לישון 3, 5:00-8:00 קמה, עשתה לילדים, ככה מגדלים ילדים. ככה מגדלים ילדים. אוי למי שמקנה שמות לילד שלו. אוי למי שמקנה בשמות הילד שלו. לכן ממשיך דוד המלך ואומר, השם, שמע תפילתי, ושבעתי אליך תבוא. ילד כל החיים שלו, יש לו רצון אחד, שהילד, שאבא שלו ואמא שלו, יבואו אליו, יחבקו אותו, יעטפו אותו. אתם יודעים, אני אספר לכם משהו כואב. אני הייתי עם הבן שלי לפני כמה שנים במסיבת סיום. עברנו דרך הרב קניאבסקי, קיבלנו כולם ברכות מהרב קניאבסקי. ומשם נסענו לירושלים. אז כל אחד מהילדים במסיבת סיום היה לו תפקיד. וכולם הסתכלו על ההורים, שההורים מצלמים, מוחאים כפיים. היה שם ילד אחד, לא משנה מי זה חס ושלום, לא נבייש אותו. היה ילד אחד שם שתמיד שסיים משהו, אז הוא הסתכל על הרצפה. כל פעם שהם סיימו איזה משהו, הוא הסתכל על הרצפה. כשהוא קיבל תעודה, הוא הסתכל על הרצפה. כשהוא יצא מהשביל של כל האלה שעברו לקבל את המתנה, הוא שם את המתנה בכיס והלך ישב בפינה, בזמן שכל הילדים רצו להורים שלהם. הוא הלך לשבת לבד בפינה, כי לכולם היו אבא ביציאה. אבל אבא שלו לא בא. אמא שלו לא היה לה זמן לבוא. זה ילד הכי מסכן. זה ילד שמופיע, רוקד, משחק, ואין לו אבא שמחכה לו ביציאה. לא מריע לו. לא מחכה שם בשבילו. זה ילד הכי מסכן. אני לא פעם ולא פעמיים, דחיתי טיסות שלי. שידעתי שנפל המסיבת סיום, או איזה מסיבת סידור, או איזה משהו, דחיתי, אמרתי לאנשים בחול, מכילה, מכילה. אני אצלכם יהיה עוד חודש, עוד חודשיים. אבל את המסיבת סיום של הבן שלי, עוד חודש חודשיים. זה פעם אחת בחיים. אם אני לא יהיה, הוא לא ישכח, ובצדק. אני לא מגיע. אשריך שהבאת הילדים לעולם, אשריך. אבל ילדים צריכים אבא. ילדים צריכים אמא. אני מבקש מכל אחד ואחד ממכם, בבקשה אחת. אני עברתי איתכם עכשיו חצי שיעור,
כמעט חצי שעה. אני מבקש מכל אחד ואחד ממכם, גני תקווה אהובים שלי. אומר דוד המלך, אומר תהילים, אל תסתר פניך ממני, ביום צר לי, עתה אליי אוזנך, ביום אקרא, מהר ענני. מה הילד רוצה, אבי? אל תסתיר את הפנים שלך ממני. כשאני צריך להסתכל על אבא, אני רוצה שתהיה שם. כשאני רוצה לדבר עם מישהו, תהיה שם בשבילי, אבא. תעזוב את העבודה עכשיו, אבא. תעזוב את המשחקים, תעזוב את החברים. אבא, תעזוב את החיים בשבילי, אבא. אל תסתיר פניך ממני. כי עכשיו צר לי, אבא. עכשיו אני קשה לי. אתה אליי אוזנך. אבא, אני צריך את האוזן שלך, אני צריך לדבר איתך, אבא. ביום אקרא, מהר ענני. כי יש יום, אבא, שאני אצטרך אותך, מי יענה לי אם לא אתה, אבא? מי הכי אוהב אותי אם לא אתה? כמה ילדים צריכים את האוזן של אבא ואין להם? כמה ילדים צריכים את האוזן של אבא והוא בורח להם? אתה יכול לברוח מהכל וכולם בחיים. שלא תעז לברוח מילדים. לצערי, כמה מתוסכלים גודלים בינינו כאן. שאבא שלהם קר אליהם. שבחיים לא נתן להם מילה אחת חמה. שבחיים לא מתייחס אליהם. לא מפנה את הזמן בשבילהם. הוא מפנה את הזמן לחדשות. הוא מפנה את הזמן להלאש לחבר'ה. הוא מפנה את הזמן למשחקים. הוא מפנה את הזמן לקלפים. הוא מפנה את הזמן לכדורגל. הוא מפנה את הזמן לשידור חי. הוא מפנה את הזמן לתוכניות. הוא מפנה את הזמן לשטויות. לילד שלו. לאלה ש... אלה שהוא הביא אותם לחיות. להם הוא לא מפנה את הזמן חיים שלו. וזה הפספוס הכי גדול שלו. אחר כך הם דורשים כבוד. אדם צריך להשקיע בילדים שלו את החיים שלו. אם אתה לא מוכן לזה, אל תביא ילדים. חרם עליהם. הם יגדלו יתומים כאן. אני לא יודע כמה יושבים פה אנשים גודלים בינינו עם אבא ואמא, אבל יתומים. אבא ואמא זה לא... אבא ואמא זה אנשים שנותנים חיים לילדים. לכן, קהל קדוש, מי שרוצה להחריב את עולמו של הילד, אומר בר המחבר, הרוצה להחריב את עולמו של הילד, יהיה קריר אליו ולא יתה אוזנו אליו. אתה רוצה להיות, לגמור את הילד? אל תתייחס אליו ואל תשמע מה הוא מדבר. גמרת אותו. גמרת אותו. היום אני, הבת שלי, היום איתי שעה וחצי שאלות ותשובות. צחוקים, אני יודע את התשובות, אבל... העצם זה שאלות, תשובות, שעה וחצי. הולכים מדי פעם, טיילים, נוסעים באוטו, שומעים שירים. הולכים, עושים סיבוב, מדברים. אתה יודע מה זה, כמה ילד צריך שיחות. אתמול שחזרנו מההורים שלי, אני והבת שלי, 20 דקות, אמרתי לה, בואי תשמעי דבר יפה חיים, שתזכרי כל ילדה בת 10 וחצי. אמרתי לה, כל החיים שלך, תלמדי, רק ככה להסתכל על החיים. ילדה בת 10 וחצי. אמרתי לה, כל החיים תלמדי. תקני תמיד בזאת שיותר גדולה ממך רוחנית. ותסתכלי על אלה שיותר קטנים ממך גשמית. למה אבא? אמרתי, כי זאת שגבוהה ממך רוחנית, אם תקני בה זה טוב, כי את תרצי לראות יותר צדיקה. ויותר צדיקה. נגיד שיש אחת כזאת, את הכי צדיקה חיים שלי. הכי צדיקה בעולם כפר עלייך. אבל נגיד שיש מישהי שאת יודעת שהיא יותר צדיקה, יותר כזאת, יותר... תקני בה, זה מותר. למה זה מותר? כי את הולכת להיות רוחנית יותר טובה, או כמוה, וזה מצוין. אבל בגשמיות, אל תקני במי שיש לה יותר, או יש לה... לא, ההפך, תסתכלי על מי שיש לה פחות. ואז שתדעי שיש לה פחות, תסתפקי במה שיש לך. ואז ככה שיחה, והיא שאלה, ואני עניתי, והיא אמרה, כן, אבא, נכון. אז לדוגמה, אמרתי, כן, לדוגמה. נתתי לה, אני דוגמה, אמרתי לה, איך אבא? מי אחד עד 10 אבא? מה, 10 אבא? אמרתי לה, אז רגע, אז נגיד שעכשיו יש מישהו שאבא, מישהי שאבא שלה לא כזה 10. אז תמיד תסתכלי שאבא שלה 9, 8, 7, ותגידי, איזה מזל יש לי מאלוקים שיש לי אבא 10. ככה תעשי. ואז תמיד תסתפקי באבא 10 שלך. כי אם תמיד, אם נגיד עכשיו יהיה לך אוטו פשוט מחר, סתם איזה אוטו פשוט, ויהיה לך חברה עם אוטו יותר יפה,
ואת תגידי, למה יש לה ולי אין כזה? אז את לא תחי, החיים שלך יהיו מסכנים, יהיה לך חייה לא נכונה, מחשבה לא נכונה, תחי חיים אומללים כפרה עלייך, את כל החיים תסי באוטו שלך עם בכי, למרות שיש לך אותו יפה. אבל אם את תסי באוטו שלך יפה ותסתכלי על זאת שיש לה אוטו פחות יפה, ואת תגידי, יא איזה תודה רבה להשם, לחברה שלי אוטו יש ב-20,000, אני יש לי אוטו ב-30,000, אני המסגן שלי מקרר מסגן שלה כזה פחות, מסכנה, נתפלל עליה, אבל איזה מזל שיש לי, אז לא תקני בה, תתפללי עליה, ומה שתרגישי שיש לך הכל. 20 דקות, שיחה על זה, אמרה לי, וואלה אבא, אני אחשוב על זה בלילה היום. אתה יודע, בלילה שיחקנו, מה שיחקנו אתמול? מה שיחקנו בסוף אתמול? שיחקנו איזה משחק, לוטו, לא? הוצאתי להם לוטו, שיחקנו כל הילדים, כולם היינו, אשתי, כולם שיחקנו לוטו, היא ניצחה, לא? ניצחה, מבסוטית, היא בעצמה הוציאה את המספרים של הלוטו, מה מבסוטית? מה מבסוטית? אמרתי, את רוצה לישון? בואי תשני עליי, בואי, אני אעשה לך מסאז'. 2 דקות היא ישנה לי על הבטן, מסאז' בגב, נרדמה. אתה יודע, קמה בוקר עם שמחה, ריקודים, עושה ספורט, רוקדת בבית, שברה לי את כל הקירות. עומדת על הראש, חשבתי לרגע היא בן גוריון. יש את הבר, אמרתי לה, יש לך כפר עליך, מהבוקר אתה לראש, מה יש לך? שברה לי את הנשואל, אתה רואה ילדים שמחת חיים, בנוש. ילדים שמחת חיים. כי ילד אומר בעל המחבר, מגדלים אותו בשמחה ונחת. כמו שמשחקים עם תינוק בימי קטנותו, בימי שהוא תינוק. כך צריך לשחק עם הילד גם שהוא ילד ונער. כמו שאתה נותן מים לתינוק, ככה תשקה את בנך שהוא גודל. וכמו שאתה מאכיל את התינוק, ככה תאכיל את בנך שהוא גודל. וכמו שאתה מדבר עם התינוק והתינוק עדיין לא מדבר. וכמה הורים מדברים, נו תגיד משהו, תגיד אבא, אבא, אה, אה. מה, הילד, הילד חושב שאם הוא לא עומד איזה מפגר. הוא אבא, רק אומר אבא הוא מבסוט. יש לך פה ילד שמדבר, כמה זמן לא דיברת איתו? כמה זמן לא התייחשת אליו? להגיד לילד שלך, איך יצאת לי ככה? מה עשיתי רע שיצא לי ילד כמוך? ארור היום שנולדת? זה הורים? זה הורים? אתה מטייל עם התינוק, סליחה שאני אומר לכם, אני רואה היום הורים מטיילים עם התינוק, איזה יופי זה, השתבח שמולד, אני שמח. אבל מה, ילד לא צריך שיטיילו איתו, אני לא הבנתי. ילד לא צריך טיולים? סליחה שאני אומר את זה, היום את הכלבים מוציאים 3-5 פעמים לטיול. היום את הכלב מוציאים בין 3-5 פעמים לטיול. וילד לא מוציאים לטיול. הילד היום מטייל בכוחות עצמו עם החברים שלו. אבא לא מוציא ילד פעם אחת ביום, פעם אחת בשבוע, לשחק כדורסל, כדורגל, טניס, פינג פונג, סנוקר, חגיגה בסנוקר. משהו. היום אני רואה, אנשים לוקחים את הכלב לכל מיני בריכות לכלבים, היום יש דבר כזה, ג'יקוזי לכלב, יאללה! כן! יש פינת טיפוח לכלב, מספרים אותו, עושים לו מסאז', עושים לו כזה קליקים בגב של העמוד שדרה של באמא! מה? מתי פעם? אני מכיר בן אדם, אומר לי, אני פקל, פקל, פי קוף למד. פקל. מה פקל? פקל כל יום חוף הים הכלב. איזה עונג שהוא מתרחץ במים. לוקח את הכלב שלו לים, רואה את הכלב נכנס למים, מוסיס את הראש, עושה כלב שפריצים של מים, והוא מצלם את זה. זאת תמונת היום שלי. אבל את הבן שלך מתי יוצאת לים קצת להתרחץ, אה? כלב נהיה יותר טוב מבן אדם, אה? כלב נהיה יותר חשוב מילד, אתה מבין מה זה? כן, איזה חיזוקים, אה? שהם יודעים, אני פגש עם ילדים, אומרים לי, אבא שלי מתייחס, אמא שלי מתייחסת לכלב יותר מאשר מתייחסת אליי. היה לי מילד, אמר לי, בא להתרפס לכלב. איזה ביזיון לדור הזה. קהל קדוש, אחרי 3/4 שיעור שאני ככה דרשתי, הרבע האחרון שלי יוקדש למה שביקש ממני מזמין הערב, ופה אני רוצה להתמקד. דווקא בנושא שהוא ביקש, אבל דווקא מהמקום שעליו דיברתי. רבותיי,
אני רוצה להגיד לכם משהו, גני תקווה. אני ראיתי פה אנשים בוכים, מורידים דמעות. ראיתי פה אנשים שמתחברים לזה מהצד של זה מה שאני עובר, זה מה שעברתי. ככה גדלתי. גדלתי עם כאלה הורים שאין הורים. אני גדלתי שאין יחס, שאין חום, אין אהבה, שמשפילים אותך. אבא משפיל ילד בשולחן, זה אבא. אבא מבזה את הבן שלו, אומר לו, אתה לא חכם. אבא אומר לבן שלו מילים של גנאי, זה אבא? סמרטוט רצפה. זה לא אבא, תסלחו לי. יש לי מילים יותר קשות מזה. אבל סמרטוט רצפה זה עוד דבר טוב, ולפחות מנקה. האבא לא מנקה כלום, רק מלכלך את הילד יותר. גועל נפש של דור. אבל אני רוצה להגיד לכם דווקא מהצד השני, אהוב שלי, מוטי גרנות, אם יש לכם אבא שכן יתייחס אליכם, אם יש לכם אבא שכן אוהב אתכם, אם יש לכם אבא שכן עוטף אתכם, אם יש לכם אבא שכן מתייחס אליהם בחום, אם יש לכם אמא שמוכנה לגור באוהל שלכם יהיה בית, אם יש לכם אמא שתמכור את עצמה ולא תמכור אותך, אם יש לכם אמא שבחיים לא תפגע בך, כן בעצמה ולא בך, אם יש לך אמא כזאת, על אחת כמה וכמה בדור הזה, שדיברנו היום כמה הורים לא הורים, אם יש לך הורים טובים, על אחת כמה וכמה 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 כפול אלף צריך לבית ההורים האלה. אתה יודע למה מוטי? כי בדור של פעם כל ההורים היו הורים. בדור של היום לא כל ההורים הורים. הם רק הביאו ילדים, לא יודעים מה זה להיות הורים. ואם יש לך הורים טובים בדור הזה, אז אם פעם כיבדו את ההורים שהיה הכל פשוט וקל וכיבדו אותם. אם היום יש הורים טובים כמו פעם, מה שכבר אין כל כך הרבה היום, אבל יש ויש לך, תכבד אותם בי אלף. למה? כי היום מורים טובים לא מובן מאליו. היום אבא שאומר, כל מה שיש לי זה שלכם, כל מה שאספתי בשבילכם, כל מה שאני עובד זה למענכם. אתם רואים מה יש לי? שום דבר בשבילי, רק בשבילכם. אם אני יוצא זה רק איתכם, אם אני מטייל זה רק איתכם, אם אני קונה זה רק לכם. אם יש לך היום אבא כזה, זה לא מובן מאליו. זה לא מובן מאליו. לכן אומר בעל המחבר, שדווקא בדור הזה שכתוב שם, יהיה דור מאוד של חוצפה ודור של אנוכיות ודור של אגואיסטיות. אומר, אם זכיתם בדור כזה של תת מוסר ותת נתינה, תסתכל גם היום על כל הממתקים, ביס לי, כיף לי, הכל לי. אין כבר לך. לא משנה. אם זכינו לדור כזה, בדור הזה, להורים עם חום באהבה ויחס ושיחה והדרכה וייעוץ שהשקיעו בנו, על אחד כמה וכמה צריך לכבדם ולא אהבם, ולתת להם חום ולהחזירם בכל מילי דמיטב, בכל הטוב שבעולם. זכית שיהיה לך הורים טובים? זכית להורים הכי טובים בעולם? אתה יודע כמה אנשים בחו פה שדיברתי על העניין של ילדים? השם עדי, אני ספרתי שישה. לא אחד, שישה השם עדי. ואני לא רואה את כולם, אני ככה בלי משקפיים, אני לא רואה טוב. אתה יודע כמה ילדים פה, אם אני לא רוצה לבייש אותם, אם אני אשאל... כמה מתחברים למה שאמרתי בהתחלה? אני אומר לך, 90%. אני אומר לך, אתה לא יודע מה אני שומע כל יום בשיחות מילדים, איך הם גדלו, איך הם גודלים, איך מתייחסים אליהם הורים. לא מתייחסים אליהם. ואם מתייחסים, רע. פעם שאל אותי מישהו, שאל אותי, בבר שבע, ישב מימיני. אמר לי, רבנו, אז אם עברתי את כל מה שעברתי, למה עברתי את זה? מה עשיתי רע? אמרתי לו, איפך, תגיד תודה להשם. אמר לי איך? אמרתי לו, תראה, כתוב בכתובים שלנו הקדושים, כתוב אם הקדוש ברוך הוא העבירך, אם עברת משהו, יש לזה סיבה. זה התיקון שלך. יש לזה סיבה. מה ילד השם שהוא גדל ככה? הוא לא השם מסכן. אבא שלו מגיל קטן מתאכזר אליו ומתעלל בו. מה הוא השם? אבל אומרים הכתובים, אומרים רבותינו חכמי המוסר, אומרים, למה עברת את מה שעברת? אתה יודע למה? למה פה ילד יושב ועבר את כל הקשיים האלה בבית? אומרים הכתובים, כדי שלא תעבירך את בנותיך ובניך אשר יבואו לאחריך. אתה עתיד להיות גם אבא, בעזרת השם. אם אתה חווית רע מההורים שלך, זה התיקון שלך, יש לזה סיבה. תגיד את הדבר הבא, השם ניקה אותך ממשהו. למה עברת את זה? על משהו שקשור לאחורה? תגיד תודה. עכשיו גם עברת את זה גם למשהו שקשור קדימה, למה? מחר יבואו לך ילדים. אם לא היית עובר את זה, לא היית יודע מה הרגשה של זה. אם לא היו מתעללים בך, לא היית יודע מה זה הרגשה של התעללות. עכשיו שהתעללו בך והחסירו ממך והיו קרירים אליך, וישבו אותך, ופירקו אותך, ומכרו אותך, מכרו אותך,
אתה לא תעשה את זה בחיים לילד שלך. למה? כי אתה תגיד, מה שאני הרגשתי, הוא לא ירגיש. מה שהם הרגישו, מה שאנחנו הרגשנו, הילדים שלי לא ירגישו. אומר, ובזה בעצם מתגלה מלכותו התברך, שדווקא רוצה להטיב עם בניך ובנותיך. כי כך כל הורה, הוא מוכן למות שלו הילדים שלי, להיפגע לו הילדים שלי. קח לי יד, אל תוריד אצבע לבן שלי. אז אני התאבתי איתך בעצם מה שעברת, למה? כדי שאלה שיבואו אחריך לא תעביר אותם את מה שאתה עברת. כי אתה יודע מה הרגשה של לעבור, אה? מי שלא היה אני, לא יודע מה זה טעם של עניות. מי שלא יודע מה זה רעב, לא יודע מה זה רעב. רק מי שהיה רעב, יודע לרחם על רעב. כך השיר, יש רעב מולו, הוא יודע מה זה בטן מקרקרת יומיים? בחיים לא. לכן קהל קדוש גני תקווה. היום מורים טובים בדור שלנו זה לא מובן מאליו אהובים שלי. אם יש לך אבא שמוסר נפש עליך, שלא מוותר עליך, שערך עליון אצלו זה ילדיו. אם יש לך אמא כזו, שברוך השם, אתה בעל ערך עליון אצלהם, וחשיבותך יותר מחשיבותו של אותו האבא שלך, אומר עריך לגלות אליהם חיבה וחמלה וחסד ונתינה וכבוד ואהבה ביותר מדורות קודמים, ביותר מקודמים. למה? כי פעם אבא יכל לגדל 20 ילד. אבא יכל לתת אהבה ל-20 ילד. היום אבא לשני ילדים לא נותן אהבה בחום, אין לו זמן. הכל מעניין, הכל לפני הילדים שלו. אז אם אתה מבין את זה ועברת את זה, אל תעביר את זה את הילדים שלך. ואם יש לך הורים כאלה טובים שלא העבירו אותך את הקושי הזה, היו שם בשבילך, שוחחו איתך, יעצו לך, חברים איתך, הבינו אותך, הכילו אותך, קיבלו אותך, חיממו אותך, עטפו אותך, שמו את האוזן אליך, לא הסתירו פניהם ממך, היו שם ביציאה, הריעו לך שהבאת גול. על אחת כמה וכמה תעשה להם כבוד גדול, כי זה לא מובן מאליו בדור שלנו. שיש הורים טובים. מי שקיבל פה הורים טובים, שידע זה מתנה שלא כולם מקבלים בדור שלנו, האגום הזה. דור של חוץ פייסגה. דור של פני הדור כבני הכלב. דור של אין כבוד אחד לשני. דור של כפיות טובה. אויבי איש אנשי ביתו. דור של אנשים שאין להם תודה על כלום. אם קיבלת טוב, תגיד 1,000 פעם תודה. יש לכם אבא טוב, תאריכו אותו. יש לכם אמא טובה, תאריכו אותה. יש לכם הורים טובים שמסרו נפש, תהיו שם בשבילהם. יש לי צדיקה אחת מלוד, רק ילדה ילד. עשו ברית, יום אחרי. האבא קצת לא הרגיש טוב, היא איחרה 10 דקות לבוא לקחת אותו לבית חולים. כתבה לי, אשתי, אני לא סולחת לעצמי שאני התעכבתי 10 דקות. אבא שלי 10 דקות סבל בגללי. עכשיו עוד 10 דקות הוא יסבול כל הזמן, כל 10 דקות האלה שהוא יסבול בחיים יותר זה בגדלי. יכולתי לבוא תוך דקה, אבל התעסקתי בילד, בזה, אין לי איזה בושה, אין לי כבוד להורים שלי. מתביישת בעצמי, ש10 דקות נתתי לו עוד לסבול בבית, במקום מיד לקחת אותו. איזה כיבוד הורים. איזה כיבוד הורים. לכן אם זכינו בדור הזה להורים טובים, כמה עלינו להיות על אחת כמה וכמה מוטלת עלינו המסיבה לכבדם ולא אהבם, לשרתם ולתת להם לנו, לתת להם את החיים, שלא הסתירו פניהם ולא ייתו אוזנם מאיתנו לעולם. כמה חשוב, מוטי, למי שיש פה הורים טובים לכבד אותם, למי שיש פה הורים שמסרו נפש עלינו, להחזיר להם בחזרה. אני נפגש עם ילדים היום. אני שואל אותו שאלה אחת. היה לך אבא טוב? כן, רבנו. אמא טובה? כן. חיו למענכם או חיו למען עצמם? לא, איזה למען עצמם. אמא שלי שנים לא קנתה חולצה לעצמה. רק לנו. אז תכבדו אותם. תאריכו אותם. אומר לי, אלוואי רבנו, פספסתי, הם כבר לא כאן. מי שיש לו עדיין הורים פה חיים, והורים שמסרו נפש עליכם בחיים, אל תתחצפו אליהם. אל תענו להם. אל תענו אותם. כי הם יטענו בשבילכם כל החיים שלכם.
תזכרו אותם, תזכרו את זה. אני מכירה עד היום אנשים שסובלים מההורים שלהם, עד היום. אנשים גדולים, כבר בני 40 פלוס, סובלים מההורים סבל היום ונורא. האבא שלו משפיל אותו ליד הילדים שלו, קורא לו בשמות גנאי. בוכה, בוכה, בוכה לי, אומר לי, איך אני יכול לכבד רבנו? שמעתי שיעור על כיבוד הורים, איך אני יכול לכבד? אמא שלי קוראת לי מטומטם, אבא שלי קורא לי טיפש. איך? אז לכם אין הורים כאלה, מוטי. לכם יש הורים שהגבירו אתכם, הרימו אתכם, עשו ממכם. לא לעשו אתכם, עשו ממכם. תרימו אותם, תגבירו אותם, תדאגו להם. דעו לכם, בדור הזה אם זכיתם לזוג, או לפחות להורי אחד טוב, אלף פעם תודה להשם. אלף פעם תודה. אלף פעם להגיד תודה. אני אומר לכם את זה פה בלי להתבייש. אשריכם שאתם נשקים תפילין. אשריכם שאתה, או קשרתם לאות על ידיך, והיו לו תטפות בין עיניך. אשריכם שאתם נשקים תפילין. אשריכם שאתם נשקים אותם. לא פעם אחת, פעמיים, שלוש, ארבע. ממש מוציאים, מכניסים, נשקים. סוגרים, קפלים, נשקים. אומרים בעלי חכמי המוסר, יש עניין גדול בנשק את זוג התפילין. חיבל, חיבל המצווה. אבל יש זוג בעולם כנגד הלב והראש. זה אבא ואמא. מתי פעם אחרונה נשקת להם את הידיים? מתי פעם אחרונה נשקת להם את הראש? מתי פעם אחרונה לקחת לו את היד לאבא ונשקת אותו? את התפילין מניחים עלינו. ההורים שלנו הניחו אותנו עליהם. על הכתפיים. הרימו בידיים. הסיעו אותנו. סחבו אותנו. גידלו אותנו. מתי פעם אחרונה נשקת אותם? אשריך שאתה מנשק קוביות שחורות, זה דבר גדול. אבל הם דומם. אין להם רגש. זה רק מראה כמה אתה, יש לך אהבה למצווה הזו של התפילין. אשריך, אשריך. אבל מה עם הזוג הזה שיש להם רגש? שגידלו אותך בהרבה רגש. מתי הזוג הזה קיבל נשיקות בידיים, בראש, בידיים? מתי? קהל קדוש, גני תקווה, אני מבקש ממכם, תגדלו את הילדים שלכם כמו שצריכים לגדל ילדים. אני מבקש ממכם, תתייחסו אליהם, תכבדו אותם, תעטפו אותם, תשמעו להם, תקשיבו להם, תדברו איתם, תבינו אותם. אל תרדו עליהם, אל תשבו אותם, אל תבזו אותם, תרימו אותם, תגדילו אותם. רק ככה מגדלים ילדים. ואם זכיתם להורים כאלה שעשו לכם את זה בחיים, אל תעזבו אותם בחיים. תכבדו, תאהבו, תעטפו. עכשיו תהיו אתם ההורים של אותם ההורים. כשהיינו קטנים והם היו הורים, הם לא עזבו אותנו. השנים עוברות וחולפות. ואז אנחנו נהיים הורים, והם חוזרים להיות ילדים שלנו. תזכרו את זה. כשמבוגר מגדל תינוק, התינוק הופך להיות מבוגר, ואותו מבוגר הופך להיות זקן, וזקן שווה לתינוק. אז אם גידלו אותך, עשו לך, אל תזרוק אותם. אמא שלי הייתה אצלי בשבת. וסיפרה לי שהיא מטפלת באישה, לא משנה מה השם שלה בחדרה, אמא שלי מרימה אותה, לוקחת אותה, מכינה לה, מבשלת לה, הכל עושה למענה. אמא שלי אומרת, אני כל פעם שרואה אותה, אני בוכה. אמרתי לה, למה? אומרת לי, היא לא זכתה להביא ילדים לעולם. אבל היא זכתה לגדל שני ילדים שימצא אותם. גידלה אותם, טיפחה אותם, וחיתנה אותם. היא אומרת, אחרי שחידנה אותם וגידלה אותם, שנים על גבי שנים,
להרים טלפון, לשאול מה נשמע לא שומעים. ולפעמים בוכה לאמא שלי ואומרת לה, טלפון אחד אם הייתי מקבלת, הייתי הולכת מכאן יותר רגועה. איזה כפויה טובה. איזה כפיות טובה. לכן מוטי אהוב שלי, מוטלת עלינו המשימה לעשות כבוד לאבא ואמא. מוטל עלינו האחריות הזה, הזו, לכבד את ההורים האלה. על אחת כמה וכמה ימים הם היו הורים תרתי משמע. הלכה למעשה, היו שם בשבילנו. לא עזבו אותנו. אם היה לכם כאלה הורים, יש לכם כאלה הורים, רוצו אליהם עכשיו אחרי השיעור, תחבקו אותם, תנשקו אותם. תנשקו אותם. יש לי עכשיו בחורה, ילדה, שגדלה יתומה מאמא. ברוך השם, ברוך השם, מתחתנת. אבא שלא גידל. אתם צריכים לראות מה זה ילד שלא גידלו אותו ההורים שלו. הוא הרבה יותר רגוע מילד שיש לו שתי הורים בבית, שני הורים, ולא התייחסו אליו בחיים. כי זאת שיודעת שאמא נפטרה שהייתי בתשע, היא לא מצפה מאמא שלה שהיא תתייחס אליה. היא רק מדמיינת, מפנטזת בראש, אם הייתה לי אמא, איך הייתה שומרת עליי. זה שאבא שלה זרק אותה והלך, היא לא מצפה מאבא שלה. כי הוא זרק אותי. אז היא גידלה איכשהו את עצמה אצל הדודים שלה. היא פחות מתוסכלת מאותו ילד שיש לו שני הורים בבית חיים, נשואים, טובים, מצוינים. מחייכים לכולם בחוץ. מלאכים בחוץ. אבל מלאכי חבלה בבית. אין יחס לילדים, אין כבוד לילדים. אין אכפתיות. זה ילדים שיש להם הורים, והם יותר יתומים ממי שאין להם הורים. תזכרו את זה. כי לפחות פה יודע, יש לי אבא ואמא שלא מגנים עליי. יש לי אבא ואמא שלא מתייחסים אליי. יש לי אבא ואמא שלא אכפת להם ממני. תאמינו לי, הם גודלים יותר בסדר, אותם יתומים, מאלה שיש להם הורים והם יתומים. תזכרו את זה. אבא ואמא זה לא רק בתעודת זהות. אבא ואמא זה דמות לכל החיים. לתת לילדים חיים. ואם יש לכם כאלה הורים, תכבדו אותם בחיים. אל תחכו ליום של המתים. כי אתם תצטערו שלא חיבתם אותם. לסיום, אני רוצה לסיים בדבר כואב. אבל כל כך, ישב אצלי מישהו בשיעור שעשה שיעור לילוי נשמת דודה שלו שגידלה אותו. ואז אחד מהדודים מאחור צעק, גם לילוי נשמת אבא שלו הרב. גם לילוי נשמת אבא שלו יהיה השיעור. אז הוא אמר לי, רבנו, הזמנתי אני את השיעור, נכון? אמרתי לו, כן. השיעור הזה כולו רק לילוי נשמת דודה שלי. אמרתי לו, בסדר חיים שלי. סיימתי את השיעור, הוא בא ואומר לי, מחילה, אבל מי שגידל אותי זה דודה שלי. מי שזרק אותי לכלבים זה אבא שלי. אני לא יכול לכבד אותו. אתה בטח שופט אותי. אמרתי לו, ממש לא. בטוח? אמרתי לו, 100%, אני רוצה חיבוק. מאותו זמן אנחנו חברים כבר 3 שנים. גם אם אתה לא מקבל, קל להבין. תתעוררו הורים להיות הורים. ותתעוררו הילדים, בכל גיל, שאם יש לכם כאלה הורים טובים, לא לעזוב את ההורים האלה בחיים. כי לא מובן מאליו היום, הורים טובים. ואם יש כאלה, שם צריך לבוא הכיבוד הורים הגדול. את זה שלא נשכח בשיעור הזה. קהל קדוש, גני תקווה, אני מודה לכם ששמעתם אותי. יש פה צדקת אחת, אורתה לצדיקה.
שבמעמד מרגש זה, בשיעור הזה, זכיתי להיות בשיעור אצלה בבית. זכיתי שהיא עוקבת אחרי השיעורים שלי, באמת, כמעט בכל עיר, לא משנה באיזה שעה, מגיעה במסירות נפש להתחזק עוד, במידות, זכיתי לדבר לפני שבת, איתה ועם בעלה. והיא בעקבות כל המאורות האחרונים, 7 אוקטובר, והחיים, והילדים, והבעל, וכל הטוב שהשם משפיע עליה, היא רוצה לקבל עצמה קבלה קטנה. אז אורטל, אם תרצי להגיד משהו, באהבה גדולה. היא לקחה על עצמה כיסוי ראש בשבת, אשריה, מגיע לה, מגיע לה. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמרתי שאני מאוד עקבית עם הרב, ואני שנים כבר שומעת אותו. הוא היה אצלי לפני 4 שנים בבית, והוא גם עשה לי שלום בית. אני דיברתי איתו, כמעט התגרשתי, ואני דיברתי איתו ככה שיחה של כמעט 40 דקות, שהוא שכנע אותי לא להתגרש. הוא אמר לי, הכל בר תיקון, יש דברים שלא, ויש מה שאת מספרת לי עכשיו זה בר תיקון. אז אני יכולה להגיד לכם שברוך השם לא התגרשתי, ברוך השם ששמעתי לרב, והיום הדור הזה לא פשוט וקשה מאוד להתחזק בדור הזה. ואני באתי מבית חילוני, ובעקבות אבא שלי ואחי חזרתי בתשובה, אבא שלי חזר בתשובה לפני שהוא נפטר, זכרונו לברכה, ואני לוקחת את זה ככה לעילוי נשמתו, ואני רוצה לשים על עצמי כיסוי ראש מלא קבוע. וואו. ומאז שהייתי בהילולה של בבא סאלי לפני שבועיים, נגעתי בקבר שלו ופשוט הגוף שלי קיבל צמרמורות שאין לי לתאר את זה. וככה שבועיים המחשבה שלי לקבל כיסוי, שבועיים שלמים שאני חושבת וחושבת וחושבת. לפעמים זה היה בא לי בגל ובורח, כי אני כבר 16 שנה שומרת שבת. אז אני ככה רוצה לזכות הרבים, ועם מי שיכולה לקבל עצמה קבלה, נטילת ידיים, נקות השחר. משהו שהוא למען בורא עולם, זה מבורך. גם תפילין. אשרייך, אשרייך, מגיע לה. מגיע לה. כן. שימי, שימי על עצמך, שימי. אמן. אמן. מי שרוצה לדעת מתי אני דורש בעיר שלו, אני מבקש ממכם, תוציאו טלפונים שנייה אחת, אני אתן לכם מספר טלפון, שמרו בזיכרון של המכשיר, שלחו הודעה, צרפו אותי שם ועיר, ויצרפו אתכם, שתהיו מעודכנים תמיד מתי יש שיעור בעיר שאתם גרים בה. בעיר שאתם גרים בו, לעיר הזו ישלחו לכם פלייר, מתי יש שיעור מחר או היום, בעיר שאתם גרים. אז מי שרוצה להיות מעודכן ולדעת מתי אני מגיע לעיר שהוא גר, המספר לעדכונים הוא 050, תוציאו טלפון, תשמרו את המספר בזיכרון, אחרי זה תשלחו הודעה, צרפו אותי שם ועיר. המספר הוא 050-63-222-63. אני אחזור למספר לעדכונים, 050-63-222-63. דבר שני, מי שרוצה להזמין שיעור תורה, כמו המתוק, המתוק הזה, מוטי גרנות, שיזמין אותנו לכאן היום, שהשם ייתן לו כמו הלב הטוב שלו, כל הצעתו יהיה מלא, יהיה לו שפע, כל מה שחסר לו, השם ישלים לו. מי שרוצה להזמין שיעור תורה, לעיר שלו, לבית שלו, לבית כנסת שהוא מתבלל בו, כל מי שרוצה, המספר להזמנת שיעור הוא 052-977-1033. 052-977-1033. קהל קדוש, דבר שלישי ואחרון. מי שמכיר אותי, אני לא נוהג לעשות התרמות ודמי כניסה והוראות קבע. אין אצלי דברים כאלה בשיעורים. אני גאה להגיד. אני לא עושה דברים כאלה. אין אצלי את הסחר מחר הזה. אני לא מחתים ואני לא מטרים ואני לא עושה את זה. מעל 10 שנים, מימיי לא עושה דברים כאלה. אני ברוך השם,
מזמיני השיעורים תומכים בארגון, בהוצאות של הערב והחודש, והם בזכותם יש את השיעורי תורה. אבל אני מבקש ממכם בקשה אחת, לא למעני, לא בשבילי. יש ילדה יתומה, בעוד חודש וחצי מתחתנת, בלי אבא ואמא. מי שיכול לעזור להם במוצרי חשמל, ריהוט, כסף לחתונה, סמלת כלה, חליפה, לא יודע מה. מי שיכול לעזור להם, בבקשה ממכם, מי שיכול לעזור, יש פה את בן שמעיה, יבוא יגיד לו מה הוא יכול לעזור, מה יכול לרכוש להם. עזרה גדולה ליתום, ליתומה וילד, בחור, חתן שגם גדל בלי אבא. מי שיכול לעזור, תבוא לה בברכה. מי שרוצה להעביר לו איזה משהו, מי שרוצה העברה לחתן כלה בבית, אני יכול לתת לכם מספר של בית, תעבירו להם, תעזרו, באהבה גדולה. מי שעושה את זה ויעזור, תבוא עליו הברכה. קהל קדוש, מספר של הבית 053 4 פעמים 4 584. מי שרוצה להעביר או לרכוש לבן שמעיה, הנה בן שמעיה פה, אם רוצים לקנות איזה מוצר, משהו, עזרה במשהו, באיזה הוצאה, אפשר לפנות אליו באהבה, שליח נאמן בן שמעיה לזוג הזה. קהל קדוש 053 4 פעמים 4 584. קהל קדוש, אני מודה לכם, מוטי, אני מודה לך. אני מקווה שהשיעור הזה היה לפחות כמו שציפית. מבחינתי היה חשוב להעביר את המסר על כיבוד הילדים. לתת לילדים חום ואהבה. זה מה שחשוב בעולם, למי שהביא ילדים. ולמי שהביא ילדים ועשה את זה, עכשיו התור של הילדים להחזיר להם פי שתיים מזה. לכבד את ההורים האלה הטובים, שהם לא מובן מאליו היום בחיים. מקווה שאת המסר הזה העברתי, אהוב שלי. אני אוהב אותך. אתה איש מתוק. שם ייתן לך כמו הלב הטוב שלך. וכמו העיניים הטובות שלך. ואני מודה לך בשמי, בשם כל הארגון, בשם כל התושבים וכל מי שיגיע לכאן. אני מודה להשם שיש אחד כמוך. ברוך תהיה, אהוב שלי. יש פה גם לימוד עם הרב אישי בחברותה, לבית וליהדות. מי שרוצה, רחוב לוס אנג'לס 15, קריית אונו, כל יום משעה 4:30 עד 7:30 עם הרב אהרון. מי שרוצה לשלוח לו הודעה וללמוד איתו אישי חברותה, אז המספר שלו 054-849-7728. ברוכים תהיו בכל הברכות, אהובים שלי, גני תקווה. שבוע מבורך וטוב, בשורות טובות, ישועות ונחמות. יחזרו כל חיילינו הביתה לשלום, וכל חטופינו במהרה יחזרו בריאים ושלמים בגופם ובנפשם. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך ריבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.